שלום לכולן, סליחה על האיחור הקל. אנחנו נפתח את המפגש שלנו ותודה רבה לכן ולכם שהצטרפתם אלינו. בחדשות הבוקר התבשרנו על שיתוף פעולה בין בנט ולפיד ועל הקביעה המיידית שלהם כי ישבו רק עם מפלגות ציוניות וללא מפלגות ערביות. השאיפה לישראל יהודית ולייהוד ישראל אינה רק משאלת לב סמויה של ימין משיחי, אלא עמדה שנאמרת במפורש בפי נבחרי ציבור מכלל הקשת הציונית על מגוון גווני הימין שלה. השאיפה לייהוד שמתבטאת פה בהרכבת הפרלמנט כרוכה בפרויקט מתמשך של טיהור אתני, והיא זו שתעמוד במרכז שיחתנו היום עם דוקטור יהודית אופנהיימר על גירוש המשפחות מסילואן, גירוש הנעשה בחסות ובהסכמת בתי המשפט הישראלים. יהודית היא מנכ"לית עיר עמים, עמותה ירושלמית הפועלת למען ירושלים שוויונית ודמוקרטית. היא תשוחח איתנו היום על המתרחש בסילואן, על תהליכי הטרנספר המואצים ועל הסכנה הנשקפת לעתידם של תושביו הפלסטינים של הכפר. תודה רבה לך יהודית שהצטרפת אלינו היום ונשמח לשמוע ממך בשמונה הדקות הקרובות. תודה רבה ליאור, תודה רבה לכולם. אני שמעתי הרבה על הקבוצה הזו ואני גם חושבת שהשתתפתי כמשתתפת בכמה מהמפגשים. אז תודה רבה על ההזדמנות לדבר כאן על סילואן, ועוד באותו מפגש עם ידידי אדם רז, שזה בכלל כבוד גדול. אני אנצל את הזמן הקצר מאוד שיש לדבר, באמת להתרכז בסילואן. אז ליאור כבר פתחה, הסיפור שלנו, ואני חושבת שלקבוצה הזו לא צריך להכביר במילים, הסיפור שלנו הוא סיפור של טרנספר, של נישול, של הרס, של גירוש של קהילות. אנחנו רואים את זה בעזה, אנחנו כמובן באופן, בסדר גודל שקשה בכלל לדמיין, אנחנו רואים את זה בגדה המערבית, אנחנו רואים את זה בירושלים. לתחושתנו, הסיפור של ירושלים, ובעיקר הסיפור של סילואן, שזה כרגע הגירוש הגדול בירושלים, גירוש שלא ראינו כדוגמתו עד היום, איכשהו חומק מתשומת הלב. אני מניחה שהדברים כן מוכרים עד לפחות רמה מסוימת בקבוצה הזו, אבל כשהדברים מוזכרים אפילו בשיח, אפילו בחדשות, הם לא מספיק מוכרים. סילואן, אני מניחה שכולכם יודעים, היא במורדות הדרומים של העיר העתיקה, כמרחק הושטת יד מאל-אקצא, הר הבית, חרם אל-שריף, אזור שידוע גם בחפירות הארכיאולוגיות שלו, וכבר מזה יותר מ-40 שנה, מקום שנמצא תחת פעולות אינטנסיביות של מתנחלים לייעוד השכונה ולגירוש הפלסטינים, כשהכל משמש בערבוביה, השתלטות על בתים, אתרים ארכיאולוגיים, פרויקטים של תיירות וכולי, תיירות התנחלותית מה שאנחנו קוראים וכולי וכולי. אבל מאז השביעי באוקטובר האסקלציה היא בלתי נתפסת. אני רוצה להתרכז בשתי הקהילות שהן עכשיו תחת סכנת גירוש מיידית וסימולטנית, שהם אל-בוסתן ובטן אל-הווה. אני אתחיל מאל-בוסתן, זאת קהילה שנמצאת ממש מתחת לאתר המתקרא עיר דוד, ושמתנחלים והעירייה רוצים להפוך אותו לגן המלך, לעוד פארק סמי תיירותי, סמי ארכיאולוגי, סמי דיסנילנד של העיר העתיקה, ובלבד להשתלט על הקרקע ולסלק את התושבים. חשוב מאוד, עוד לפני שאני ממשיכה, להבין שבירושלים אנחנו לא רואים להקות פרוגרומיסטים, שגם ככה אנחנו יודעים שהמדינה מאחוריהם, אבל מה שאנחנו רואים בחזית זה לא את כביכול נוער הגבעות והפרוגרומיסטים למיניהם. הגופים הפועלים במזרח ירושלים, והם מובילים את הגירוש ואת הנישול בסילואן ובמקומות אחרים, אבל שוב, מה שקורה עכשיו בסילואן הוא בסדר גודל אחר, הם רשויות המדינה למיניהם. מעיריית ירושלים שמובילה את ההריסות בשכונת אל-בוסתן, ועד
האפוטרופוס על נכסי נפקדים, האפוטרופוס הכללי, ועוד כהנה וכהנה, רישום מקרקעין ועוד כהנה וכהנה, רשויות מדינה, ובחותם של בית המשפט העליון על כל הפעילות הזו, ובמיוחד מה שקורה בבטן אל-ערבה. זאת אומרת, המדינה על כל זרועותיה היא זו שמבצעת באופן ישיר את הגירוש בסילואן. באל-בוסתן, התירוץ לגירוש של קהילה שלמה, אנחנו מדברים על כ-115 בתים, על כ-1,000 תושבים, התירוץ הוא של בנייה בלתי חוקית. אני חושבת ששוב בקבוצה הזו, לא צריך לומר, בנייה בלתי חוקית היא מה שנקרא בכל מקום אחר בעולם סקטור לא פורמלי, זאת אומרת אנשים שאינם יכולים לבנות באופן חוקי, לא מאפשרים להם לבנות באופן חוקי, הם צריכים לגור איפשהו והם בנו את ביתם על אדמותיהם שלהם, על זה אפילו אין ויכוח. מזה למעלה יותר מ10 שנים התושבים מנהלים משא ומתן עם העירייה על ההכשרה של הבתים, הלגליזציה של הבתים שלהם, כשלפחות לכאורה ובעבר העירייה הראתה איזה שהם לפחות העמדת פנים של רצון טוב. עכשיו, הליכים של תכנון, אנחנו הרי מעולם לא התנסינו בהם כי הרשויות מתכננות את המקומות שאנחנו, אני מניחה של כולם, היכן שאנחנו גרים. מדובר בתהליך מקצועי מאוד מורכב, שדורש תאומים אינסופיים, אנשי מקצוע, ועם הקהילה עצמה. גם תכנון קהילתי הוא דבר מורכב עוד יותר, והוא גם עולה המון כסף. התושבים הגישו 2 תוכניות במהלך השנים, שתיהן עמדו בתנאי הסף המקצועיים של תוכניות מהסוג הזה. התושבים ניסו למצוא דרך ביניים בין להשאיר את הבתים על מכונם ובכל זאת לאפשר איזשהו פארק לטובת התוכנית של העירייה. העירייה בסופו של דבר התעלמה משתי התוכניות האלה, ואחרי 7 באוקטובר בפברואר 2024 הודיעה בפתאומיות שהיא מנתקת כל מגע עם הקהילה, שהיא מפסיקה בבת אחת את המשא ומתן ומתחילה מיד בהריסות. הבית הראשון שנהרס הוא הבית של פחרי אבו דיאב, שהוא הדובר של השכונה, אדם שאירח את רוב הקהילה הדיפלומטית בביתו. בכירים אמריקאים ישבו אצלו שבוע קודם בסלון, כלומר התערבו באופן אישי כדי למנוע את ההריסה ושום דבר לא עזר. מאז יותר ממחצית מהבתים, או קרוב למחצית מהבתים באל-בוסתן, כ-63 מבנים, מתוכם 54 בתים של משפחות, נהרסו בזה אחר זה. רק לפני כ10 ימים נהרסו 17 בתים. מתוך ה-17 בתים, 12 הם בתים שנהרסו בהריסה עצמית. עכשיו, הזכרנו את מנגנוני הגירוש. אחד המנגנונים שמאוד מכבידים במזרח ירושלים זה הכבדה על חוקי התכנון והבנייה, והיום התושבים נדרשים להרוס את בתיהם בעצמם, כי אחרת משיתים עליהם גם עלויות מאוד כבדות לטובת השירות הטוב שהם קיבלו של הריסת הבנייה שלהם. רק חשבו על משפחות שהורסות את הבתים שלהם בעצמם. אני הייתי ביום שישי באל-בוסתן, שכונה חצי חרבה, זה דבר בלתי נתפס, אי אפשר, המראות הם מזעזעים, והדבר, אני חושבת, הבאמת בלתי נתפס בכל זה, שהכל כביכול מעוגן בחוק הישראלי, הכל נעשה בפרוצדורות מסודרות, על ידי אנשים שיושבים במשרדים ומקבלים החלטות, על ידי שופטים מחוזיים ושופטי עליון שמאשרים את ההחלטות האלה, שהתושבים מתדפקים על דלתיהם ומשיבים אותם בחזרה ומאפשרים ומכשירים את כל הפעולות האלה. אני אעבור במהירות לבטן אל-הווה, קהילה
ששתי הקהילות האלה, גם אלבוסתן ובטן אל-עווה, זה מרכז סילואן. ההיעלמות של הקהילות האלה זה שינוי פני סילואן, מה שהמתנחלים והמדינה לא הצליחו לעשות במשך 40 שנה, קורה עכשיו בקצב, כבר אמרתי, מחריד. בבת אל-עווה יש לנו סיפור אחר, ושוב הכל מעוגן בחוקי המדינה, במנגנוני המדינה ובחוקי המדינה. בעבר היה שם כפר תימני, שנבנה ביהודי תימני, נבנה בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, כדי למצוא פתרון דיור ליהודים שהגיעו בעלייה התימנית של סוף המאה ה-19, ולא נמצא להם, או הקהילה פחות יהודית. העיר העתיקה היא, אז רוב ירושלים עדיין מכונסת בתוך העיר העתיקה, והיא צפופה מאוד. הקהילה היהודית רוכשת שטח בכפר סילואן. אגב, היום אנחנו מקפידים על הביטוי שכונה, כי המילה כפר היא גם חלק מהשפה שמאפשרת את ההפרדה שלו כביכול מירושלים, ואת הפעולות של הגירוש. אולי אני אתייחס לזה בשאלות. אז בוודאי שסילואן הוא כפר, מחוץ לירושלים. התושבים, היהודים התימנים שהתיישבו בסילואן, מרגישים שם, בונים יחסים מעולים עם השכנים הפלסטינים, הערבים, אני חושבת שכולם פלסטינים, והם גם מוגנים על ידיהם במקרים של פרעות והתנפלויות שמגיעות מאזורים דרומיים יותר. מדובר באנשים שמדברים אותה שפה, אותו אורח חיים כפרי. בשביל היהודים התימנים זו הצלה גדולה. היישוב, הכפר התימני, כפר השילוח, למעשה נעזב כבר לקראת סוף שנות ה-30 בפקודה של הקצינים הבריטים, שטענו שהם לא יכולים להגן עליו בזמן הפרעות, אבל שוב, הסכנה כלפיהם הייתה מבחוץ. השכנים שלהם הגנו עליהם, ואפילו מחזיקים מכתבי תודה על ההגנה הזו. הסיפור של בטן אל-עווה, של הגירוש בבטן אל-עווה, לא מתחיל ב-67, אבל הוא קשור לחוק שהוא עבר ב-1970. כן, אתם בוודאי מכירים את חוק נכסי נפקדים 1950, חוק סדרי משפט ומנהל מ-1970, הסדיר את כל הליכי הסיפוח של הצדדים המשפטיים והמנהליים של הליכי הסיפוח, וסעיף 5 בחוק 1970 מאפשר ליהודים לתבוע מחדש נכסים שהיו להם לפני 48 במזרח ירושלים. אנחנו מכירים את חוק נכסי נפקדים, אז זה כמובן לא סימטרי. הפלסטינים אינם יכולים לקבל את הנכסים שהם איבדו באותה מלחמה, היהודים מאז החוק של 1970 כן. עכשיו, לא מדובר אפילו בהחזרת רכוש לבעלים מקוריים, שגם זה כשאנחנו חושבים על כל המכלול, לא יכול להיות מוצדק בנסיבות שנוצרו. אבל זה הפך עם השנים למכשיר להעברת נכסים פלסטינים, ולפינוי של תושבים פלסטינים, להכירה של תושבים פלסטינים לטובת ארגוני מתנחלים. בסוף, ברוב המקרים, זה מגיע לארגוני מתנחלים, במיוחד כשמדובר כאן, הנכסים לא היו נכסים פרטיים, הם היו מאוגדים תחת הקדש שנקרא הקדש בנבניסטי. המתנחלים פנו לבית המשפט וביקשו להתמנות כנאמני ההקדש. בית המשפט לא בדק את התהליכים, ואפילו לא פתח את התהליך הזה, שיהיה תהליך פתוח ושקוף, והמינוי הזה התקיים. יש פסיקות של שופטת ברק ארז למשל, מצאה הרבה פגמים בהליך, אבל לא עצרה אותו. כפי שגם קרה אחר כך בשלבים אחרים בתהליך המשפטי. וכך לפני
כ-15 שנה. אנחנו כבר מדברים על עשורים רבים לאחר 67. בעצם מדובר כאן בתהליכים שלעולם אינם נגמרים, ותמיד אפשר עוד פעם ועוד פעם למצוא את הנכסים האלה, אם זה נכסי נפקדים, או להמציא אותם, אם זה נכסי נפקדים, ואם זה הנכסים האלה שהיו שייכים כביכול ליהודים לפני 48, ועוד פעם ועוד פעם לגרש פלסטינים מהבתים שלהם. יהודית, אולי ואז, רגע, אולי זה מקום טוב לעצור, כי אנחנו רוצות שיהיה זמן לדיון וכמעט יסתיים המפגש שלנו. סליחה. אז אולי אם יש לך עוד משפט אחרון לסכם, ואז אנחנו... בבטן אל-עווה, במקביל לאל בוסתן, בבטן אל-עווה, מאז ה-7 באוקטובר, יש האצה של הליכי הפינוי. שוב, היה מדובר במספר קטן של משפחות קודם לכן, והקמה עשרות משפחות. מתוך כ-90 משפחות, למעלה ממחצית מהמשפחות בבטן אל-עווה פונו, רובן בשנה וחצי האחרונות. 7 משפחות נוספות קיבלו לפני שבוע צו פינוי לעוד 3 שבועות, ושוב אנחנו מדברים עכשיו בפינוי הקרוב על זוהיר רג'בי למשל, שהוא הדובר והראש הוועד של שכונת אל בוסתן. אנשים שאני חייבת להגיד באופן אישי, שנים של עבודה משותפת, עם כל זה שהכל היה כתוב על הקיר, לא חשבתי שנגיע לרגע הזה. אז תודה רבה לך על התיאור של המציאות האקוטית והאיומה הזאת, ואולי באמת השאלה הראשונה שאפשר לשאול זה מה ניתן לעשות ברגע הקריטי הזה, איזה סוגי סעד עוד עומדים לרשותם, האם יש לחץ בינלאומי כלשהו, איזושהי תהודה בינלאומית, מה ניתן לעשות כעת? מבחינת ההליכים המשפטיים, אנחנו מיצינו, הקהילות מיצו כמעט הכל, אם לא לגמרי הכל. מבחינת הקהילה הבינלאומית היינו שם בלי סוף דיפלומטים, שכל שבוע כמעט אנחנו באים לשם עם דיפלומטים. הייתי רוצה שהם ייקחו עמדה יותר נחרץ, כלומר הם מזועזעים, הם מוחים, אבל אנחנו עדיין לא רואים את הפעולה, הם מגנים, אבל אנחנו עדיין לא רואים את הפעולה המאוד נחושה לעצור את זה. שוב, דווקא בגלל שמדובר באמת במנגנוני מדינה ובמנגנונים חוקיים לכאורה, כמובן שהם לא עומדים במבחן החוק הבינלאומי, ההתנגדות, ויש כלים בינלאומיים של החוק הבינלאומי להפעיל נגדם, אבל יש איזה תחושת שיתוק. אני חושבת שהיום זה נמצא בממד הציבורי, ולכן השיחה הזו מאוד, מאוד חשובה, ביכולת שלנו להשמיע קול מאוד חזק, לתמוך בקהילות האלה, גם להגיע לסילואן, ואפשר לפנות אליי לחוד לצורך הגעה לסילואן. אני יודעת שבקבוצה הזו יש גם המון קשרים בינלאומיים, אז אני גם אשמח להעביר חומרים, ושהסיפור של סילואן יופץ לכמה שיותר גורמים שיכולים להשמיע קול, שיש להם אמירה, שיש להם השפעה. חשוב גם שהסיפור יסופר, אבל חשוב גם שנעשה כרגע, אני יודעת שאנחנו נמצאים ממש בדקה 99.5, אבל עדיין שלא נרים ידיים, ושנעשה כולנו כל מה שניתן כדי גם שהעולם ידע, אבל גם שהעולם יעצור את הגירוש הזה בסילואן. איילת שואלת כאן 2 שאלות. ראשית, מה מעמד התושבות או האזרחות של הפלסטינים בסילואן? ובנוגע להתנחלויות של יהודים, איפה זה עומד כרגע, יישוב והעברת נכסים למתנחלים? כן. אז המעמד של כל תושבי מזרח ירושלים הוא רובם המוחלט, חוץ מהמעטים
קיבלו אזרחות הוא של תושבות קבע. כיום אין שום דבר של קבע בתושבות הקבע. יש עליה תנאים מאוד מחמירים ויכולה בקלות לפקוע, מה שמאוד מגביל את אופציות החיים ואת יכולות השינוי והבחירה של תושבים פלסטינים. משום כך הם גם חייבים לגור בירושלים, אחרת הם מאבדים את התושבות. אז מצד אחד אין להם אפשרות לגור בירושלים כי לא מאפשרים להם לבנות בירושלים, ומצד שני אם הם יגורו מחוץ לירושלים הם מסכנים את מעמד התושבות. סליחה, לגבי מי עובר, בטן אל-עווה, כל דירה שמתפנה באותו יום נכנסים אליה מתנחלים או כוחות הביטחון, או ששוב מראה מה מידת השיתוף פעולה ביניהם. כל דירה כזו מיד מתאכלסת על ידי מתנחלים. יש להם, המתנחלים מלווים בכוחות, במיליציות פרטיות, במין שירותי ביטחון כאלה שמלווים אותם בכל יציאה וכניסה. אנחנו מדברים על אזור נורא צר, על מין 2-3 רחובות מאוד מאוד צרים, סמטאות כאלה, ובתוך זה יש חיכוך מתמיד בין מתנחלים לתושבים, למיליציות שלהם, ואני לא יכולה לכנות את זה. הסיפור הוא מאוד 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 מתוח בתוך המקום הזה, אבל זה מיד נתפס על ידי מתנחלים. לגבי אל-בוסתן, אנחנו מדברים על הרי תוכנית עירייה, זה נתפס, העירייה כבר חילקה שם צווי גינון וכל מיני צווים אחרים כדי להשתלט על הקרקע. השאלה האחרונה, אולי לפני שנסיים, את יכולה לספר לנו קצת בקצרה על האופן שבו, על התפקיד שבתי המשפט שיחקו בהכשרת השרץ, בהכשרת הטרנספר, באישורו? אני אתחיל עם בטן אל-עווה. הפינויים בבטן אל-עווה התאפשרו כתוצאה עכשיו הגל האחרון, כשבית המשפט העליון, בהתחלה סולברג ואחר כך גם שופטים אחרים, מנעו את האפשרות של המשפחות לערער. הסיפור הוא כל משפחה בעצם היא תיק בפני עצמו. הייתה שם קבוצה לא מבוטלת של משפחות שהגיעו בעצם לערכאה האחרונה, וגם הערכאה הזאת נמנעה מהם. היועצת המשפטית לממשלה, גיבורת התרבות שלנו, נדרשה על ידי בית המשפט העליון לפני מספר שנים לחוות דעה. זאת הייתה בתיקי בטן אל-עווה או בחלק מהתיקים, זאת הייתה הזדמנות פז שהיועצת המשפטית לממשלה תחווה דעה נגד הפינויים, והיו לה לא מעט דברים להתעלות בהם, כולל הספקות שברק ארז בזמנו העלתה לגבי כל ההליך של מינוי הנאמנים מעטרת כהנים, חקירה שנפתחה בעקבות תביעה שלנו של עיר עמים, ושרק אחרי 3 שנים התקבלו המסקנות שלה, ושהצביעה ניגוד אינטרסים עמוק על כך שעטרת כהנים השתלטה על ההקדש ומנהלת אותו בתוך ניגוד אינטרסים עמוק, באופן לוקה ביותר. מסקנות מאוד מאוד חריפות, היא יכלה להתעלות בהם, אבל היא נמנעה בשיטתיות מלהגיש את חוות דעתה, עד כדי כך שהיא נקנסה לאחרונה ב20,000 שקל על ידי השופט סולברג. זה לא השפיע, ואז בעצם האפשרות הזאת, והשופט החליט לשפוט ללא חוות דעתה. אגב, אנחנו רואים את ההתנהלות הזו שלה לאורך כל דבר שקשור למלחמה או לכיבוש או לפלסטינים. תיק אחרי תיק, על סמך החקיקה, על סמך הכאילו טענה לבעלות של הקדש בנבניסטי, ולמרות שגם ההקדש בעצמו הוא שייך לאיזו ירושלים אחרת, מכילה, פלורליסטית. כתב ההקדש אומר שהבתים מיועדים, שהשטח מיועד ליהודים עניים
ולעניי ירושלים בכלל. זאת אומרת, על פי כתב ההקדש בכלל אין צורך לפנות אותם, צריך לנהל את העניין לטובתם. באף צומת, בכל התהליך הזה, בית המשפט לא ניצל את כל הדרכים המשפטיות שעמדו והנתונים שהיו לפניו, שהיו צריכים להדליק אלפי נורות אדומות, הוא לא ניצל אותם כדי להשאיר את התושבים בבתיהם, חלקם בעלי הבתים אפילו, ואפשר את הגירוש. באמת, אני חייבת להגיד שבגלל שאני הרבה נמצאת שם ומביאה אנשים, הרבה דיפלומטים וגם אחרים, כל פעם שאני נאלצת להסביר את זה, אני אומרת כאילו לעצמי, אני באמת מסבירה שיש יקום כזה, שביקום הזה הדברים האלה הם סבירים, הם חוקיים, שופטים חותמים עליהם, פקידים מאפשרים אותם, מוציאים אותם לפועל. זה באמת, זה הסיפור של ירושלים. גם באל בוסתן, תיקי ההריסה, התושבים מיצו כבר את כל האפשרויות שלהם להציל את הבתים שלהם, ואין, תראו, ליד בתי התושבים יש בתים שמתנחלים בנו ללא היתר והם עומדים על תילם, וראשי עיריית ירושלים לדורותיהם מתערבים באופן אישי כדי להשאיר אותם על תילם. זאת אומרת, אין פה באמת, יש פה עקיפה בררנית, יש פה חוק מפלה מתחילתו ועד סופו, ושופטים שפעם אחרי פעם, גם כשיש לפניהם אפשרויות אחרות, חותמים אני לא יודעת, בעת קלה, על גירוש אנשים מבתיהם, וקהילות שלמות. כמובן שמדובר פה גם על חורבן של קהילות, ולא רק של משפחות. כולנו מאוד מאוד מודים לך שבאת אלינו לעולם המקביל הזה שבו כולנו נמצאות וחיות ומזדעזעות מהאכזריות והערלות לב הזו, לספר לנו על המצב הנוראי ובאמת על המומנט הקריטי הזה להתערבות אחרונה לטובת תושבי סילואן. ותודה רבה לך ולכם בעיר עמים על העבודה הממושכת והמאומצת שלכם. אני שמתי כאן בצ'אט לינק לאתר שלכם, לאתר של עיר עמים, ואני בטוחה שכל מי שביקשה פה חומרים באנגלית או בעברית להעביר למכרים, אפשר לפנות אליכם ואת תוכלי בוודאי להעביר את הדוסייה ולהעמיד לצורכיהם אינפורמציה נוספת. אני מאוד מאוד מעריכה את זה, ואם אני אוכל לקבל באמת השמות, את כתובות האימייל של המעוניינות, אז אני אשמח להעביר באופן אישי. מצוין, אז אפשר לפנות אלינו, לאיילת או אליי, אם אתם רוצים, אנחנו נוכל ליצור קשר ביניכם. ושוב, תודה רבה לך, תודה רבה שהגעת אלינו, תודה רבה על המאמצים, ואני נקווה שימצא איזשהו פתרון להצלת הקהילה והמקום הזה שלנו, של כולנו. וברשותכם אני אשאר לשמוע את אדם. אדם זה ביום חמישי, ונשמח מאוד אם תצטרפי אלינו. אבל אני אשתדל. נהדר. אז ביום חמישי בואו לשמוע את אדם רז ממכון עקבות על פרק אחר בהיסטוריה של טיהור וגזענות וגירוש ונישול. אכן כן. להתראות. תודה רבה.